כמו בכל פתיחת שנת לימודים, גם הבוקר הזה היה חגיגי במיוחד לסטודנטים, אבל לצד החגיגה, המשבר במערכת החינוך ניכר גם במכללות להוראה. יש משבר בעולם ההוראה. דרך אגב, בישראל ובעולם כולו לא המצאנו שום דבר מקומי. עדיין בתוך זה יש קבוצות שהן מדהימות ורוצות לבוא וללמוד. מה שאתם לומדים עכשיו, מתחילים ללמוד עכשיו, פותח לכם הרבה מאוד אופציות. זה מרגיש כמו שליחות, זה מרגיש כמו משהו של לעצב את המתבגרים האלה שאולי כאילו עוברים קשיים. אמנם בכיתות בבית ברל פגשנו סטודנטים לחינוך אופטימיים במיוחד, אבל הנתונים שהגיעו לידינו מספרים סיפור שונה. במכללת בית ברל פתחו היום את שנת הלימודים הראשונה 1,404 סטודנטים, קצת פחות מבשנה שעברה. במכללה האקדמית אחווה מספר הסטודנטים השנה עלה בשישה בלבד. במכללת לוינסקי סרבו למסור נתונים, אך השנה הונפקו רק 224 כרטיסי סטודנט לנרשמים החדשים, כשבשנה שעברה הוכנו יותר מפי שניים. גם במכללת תורנים ובסמינר הקיבוצים סרבו למסור נתונים. הרשמה היא די סטטית, עבדנו מאוד קשה על זה. ואני מאוד מקווה שבאמת חלק גדול מהתוכניות שפתחנו השנה ייתנו הרבה מוטיבציה לאנשים לבוא ללמוד בבית ברל. שיש עודף היצע, אז התחרות על כל סטודנט היא גדלה ולא תמיד היא לטובת המערכת. הצמצום במספר הנרשמים מגיע במקביל לירידה בתנאי הקבלה במכללות להוראה. בשיעור הראשון שלהם בתואר פגשנו הבוקר את מי שעתידים להיות מורי הלשון הבאים של תלמידי ישראל. כולנו רוצים באיזשהו שלב להיות המורה הטוב שלא היה לנו. אם הייתי רוצה ללמוד חינוך בשביל הכסף, לא הייתי הולכת ללמוד חינוך. אני ממש חושבת שמי שמלמד חינוך הוא לא פחות חשוב מאנשים אחרים שלומדים רפואה. זה א' ב' בעיניי. היו גם קולות שאמרו לי לעזוב את התחום של חינוך כי אין בזה כסף ואין בזה יותר מדי לאן להתפתח, אבל אני לא רואה את זה ככה. ולצד הסטודנטים החדשים שעוד מלאי התלהבות, יש גם קולות אחרים. מה נכנס למזוודה הזו? נוגה סיימה לו מזמן שנה שלישית בלימודי חינוך בסמינר הקיבוצים. עכשיו היא אורזת מזוודה לחיים חדשים בדובאי, בעקבות עבודתו של בן זוגה, הרחק ממערכת החינוך. אם לא היינו עוברים לדובאי, אז הייתי מסיימת את התואר, כי נשארה לי רק שנה אחת. אבל לא הייתי נכנסת אחר כך למערכת החינוך. מורה לספרות, זה לגמרי היה הדבר שאליו כיוונתי. אני כן עדיין מאוד שואפת לעסוק בחינוך, אבל בסופו של דבר זה לא משהו שאפשר לעשות לאורך זמן. גם הסכם השכר החדש של המורים לא ממש נטע בנוגה תקוות גדולות. הסכם השכר שנחתם עכשיו, יש דברים שיכנסו לתוקף רק ב-26. כאילו יש פה הרבה מאוד אם ואם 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 והמון סימני שאלה, וגם אז זה לא מספיק מהר. זה חד משמעית לא רק עניין של כסף. ועדיין המשכורת שלי לא מגיעה למס ההכנסה שבן הזוג שלי משלם. משהו גורם כאילו להגיד, אוקיי, אז מה אני עושה בעצם? שנת הלימודים עכשיו התחילה. היית ממליצה לסטודנטים לבוא ללמוד הוראה? ממש לא. ראיתי שיש כל מיני חבר מביא חבר של 250 שקלים. זה מביך, וזה אפילו קצת משפיל. אנחנו לא טלמרקטינג, אנחנו מחזיקים נשמות של ילדים בידיים שלנו. את מה שמבינה נוגה, הסטודנטים חדשים להוראה אינם רואים עדיין. אם הייתי רוצה כסף, הייתי הולכת ללמוד, הייתי הולכת להייטק. הורים רצו שאני עורך דין, רוצים שנכניס כסף. בין אם יחליטו להישאר במערכת ובין יאבדו תקווה כמו קודמיהם, נראה שהסכם השכר החדש אינו פותר את הבעיות במערכת, ולא בהכרח גם מוסיף מוטיבציה לכוחות חדשים להצטרף אליה.